שלום לכולם, הפעם אני רוצה לדבר על בית הכלא השמור ביותר בעולם. בית הכלא שאין שום אפשרות בעולם לצאת ממנו. ובית הכלא השמור ביותר בעולם הוא הרצון העצמי של האדם. הרצון של האדם, מה זאת אומרת הרצון של האדם? זה שהאדם רוצה דברים, זה בית הכלא הגדול ביותר בעולם, שכולם כמובן נמצאים בו בתוכו. כולם נדמה להם שם אנשים חופשיים, למרות שכולם בכלל משועבדים. וזה בית הכלא השמור ביותר בעולם. למה בית הכלא השמור ביותר בעולם? כי אי אפשר לצאת מבית הכלא הזה. בן אדם לא יכול להשתחרר מהרצון העצמי שלו, ואני אסביר את העניין. המהות של כלא פירושו מקום שאתה מוגבל, מקום שמגבילים את צעדיך, מקום שאתה לא יכול לעשות את מה שאתה רוצה, מקום שמחליטים לך מה לעשות, מקום שמשעבדים אותך, מקום שנותנים לך לעשות עבודות שירות, אם זה בית כלא יותר אכזרי, נותנים לך לעשות עבודות פרך, ואם זה עוד יותר אכזרי, גם לא משלמים לך משכורת בסוף העבודה, ומענים אותך, ואתה סובל, ואתה סובל, ואתה סובל, זה נקרא בית כלא. בית הכלא הזה, מי שיתבונן על המהות של בית כלא יראה שכל בני האדם בעולם נמצאים בבית כלא, ובית הכלא זה הרצון העצמי. הרצון העצמי של האדם הוא משעבד את האדם. האדם אומלל עלי אדמות, גם לא עלי אדמות, גם עלי שמיים. האדם הוא יצור מאוד אומלל. למה הוא אומלל? כי יש לו רצון עצמי. הרצון העצמי של האדם מאמלל אותו. למה הרצון העצמי של האדם מאמלל אותו? כי הרצון העצמי מגביל את הטוב של האדם. אם לא היה לאדם רצון עצמי, הוא היה מרגיש הרבה יותר טוב. הכל היה טוב עבורו באותו מידה. לדוגמה, ילד כאשר הוא נולד, הכל טוב עבורו באותו מידה. הכל טוב, החיים טובים. ברגע שהוא מתחיל להגיד, אני רוצה את זה ולא רוצה את זה, ככל שהרצונות שלו יותר מתגבשים, כך הוא מתחיל לסבול. כשילד מתחיל לרצות דברים, אומרים, הוא כבר יודע מה הוא רוצה. מה אתה רוצה לעשות שתהיה גדול? ההורים חושבים שאם הוא ידע מה הוא רוצה לעשות שיהיה גדול, זה מראה שהוא חכם. אבל הם לא קולטים שברגע שילד מתחיל לדעת מה הוא רוצה, זה בעצם השלב שבו הוא מתחיל להיות אומלל. זה השלב שבו הוא אומר, זה טוב וזה רע. כי הרצון של האדם מגביל אותו, והרצון של האדם משעבד אותו. כי האדם ערב, בוקר וצהריים, כל יום עובד, אצל הרצון העצמי שלו. הרצון העצמי של האדם מעביד אותו, מעביד אותו, מעביד אותו, מעביד אותו. והאדם, ברוב טיפשותו, נדמה לו שהוא עושה את מה שהוא רוצה. אבל, והאדם נדמה לו שהוא אדם חופשי. מה זאת אומרת? אני עושה את מה שאני רוצה. ברור, מה זה חופשי? עבד זה מי שלא עושה את מה שהוא רוצה, ואדם חופשי זה מי שעושה את מה שהוא רוצה. אבל מה האדם לא קולט? האדם לא קולט שאתה עבד. למה אתה עבד? כי אתה עושה את מה שאתה רוצה. ומי מחליט לך מה תעשה? הרצון שלך. הרצון של האדם מחליט לו מה הוא יעשה. אף אחד בעולם לא יכול להתנגד לרצון שלו. עכשיו אני אומר, מה זאת אומרת? אני לא יכול להתנגד לרצון שלי. ברור, הנה אני יכול לרצות אחרת. לדוגמה, אני רוצה ככה, ועכשיו אני יכול לרצות אחרת. אבל כדי שתרצה אחרת, אתה צריך שיהיה לך רצון אחר לרצות אחרת. נגיד שבן אדם רוצה ללכת ימינה. הוא אומר, כן, הנה אני יכול לבחור ללכת שמאלה. אבל סליחה, כדי שאתה תבחר ללכת שמאלה, אתה צריך שיהיה לך רצון ללכת שמאלה. מי שבסוף מחליט אם לשמוע לרצון של הימינה או לבחור להתנגד לרצון של הימינה וללכת שמאלה, זה הרצון שלך. זאת אומרת, בסופו של דבר יש בתוך האדם רצון. אף אחד בעולם לא בחר לרצות. למה לא בחר לרצות? כי כדי לבחור אתה צריך רצון. אם אין לך רצון, איך תבחר? אף אחד לא רצה את הרצון העצמי שלו. כי כדי שתרצה את הרצון שלך, מישהו צריך לשים לך את הרצון הראשון. זאת אומרת, האדם נוצר עם רצון, האדם קיים עם רצון, והרצון של האדם כל הזמן משתנה. פעם הוא רוצה ככה, פעם הוא רוצה ככה, פעם הוא רוצה ככה, פעם הוא רוצה ככה. והרצון הזה הוא בית הכלא הגדול ביותר בעולם. הוא אחראי לכך שאתה לא יכול לברוח מהרע. אין לך אפשרות לברוח מהרע. מה שלא תעשה, תרגיש רע. תקנה את זה, תרגיש רע. תעשה את זה, תרגיש רע. תלך לשם, תרגיש רע. לא משנה מה תעשה, תרגיש רע. למה? כי תמיד אתה תרצה משהו הרע. הרצון תפקידו להמלל את האדם. תפקידו לגרום לך להיות אומלל. לא משנה מה תעשה, אתה תמיד תרגיש שחסר לך משהו. איך נוודא שהבן אדם הזה אף פעם לא יהיה מאושר? נלביש לו רצון. יהיה לו רצון, זה אתה יודע בטוח שהוא אף פעם לא יהיה מאושר. כי אם יש לו רצון, הוא לא יכול להיות מאושר. הוא תמיד רוצה ורוצה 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 ורוצה. והתעודת ביטוח הזאת היא כל כך טובה, עד כדי כך שהיא אפילו לא תלויה בגוף
של האדם. זאת אומרת, התודעה, הרצון הזה, הוא תלוי בכלל ברמת קיומה של התודעה. זאת אומרת, גם תודעה בלי גוף, לדוגמה, כשהאדם הולך לישון וחולם חלום, גם בתוך החלום, גם בתוך החלום שלו, לדוגמה, הוא רוצה רצונות. כי לכאורה, הרי בתוך החלום, כשבן אדם חולם חלום והוא יושן בתוך החלום, לא, אנשים כנראה לא התבוננו בזה, אבל מי שהתבונן נראה שבתוך החלום האדם בעצם קיים, ויש לו גוף וירטואלי כביכול, כי אין לו באמת גוף אמיתי, הרי בתוך החלום אתה לא, הגוף שלך בכלל נמצא במיטה. הדמות שנמצאת בתוך החלום ועושה והולכת, זה לא דמות אמיתית, זה דמות וירטואלית. והדמות הזאת כולה קיימת רק ברמת התודעה. וגם ברמת התודעה, יש לאדם רצון, כי גם בחלום, אפילו שבן אדם הולך לישון, גם אז הוא לא נח מהרצון, גם אז הוא משועבד לרצון, לא משנה מה אתה עושה, אפילו בשינה אתה לא יכול לברוח מהרצון שלך. בתוך החלומות יש לך חרדות, בתוך החלומות יש לך רצונות, הבן אדם אף פעם לא חווה שביעות רצון. בבית הכלא הזה, הוא בית הכלא שכולם נמצאים בתוכו, ויש שם הטעיה מאוד גדולה, כי אנשים בטוחים שהם אנשים חופשיים, הם לא קולטים שהם בכלל משועבדים לרצון שלהם, כי אתה עושה רק את מה שאתה רוצה. אתה לא יכול לעשות אחרת מה שאתה רוצה, אין לך בחיר. אף אחד לא יכול לבחור לעשות אחרת מה שאתה רוצה. כי כדי לבחור אתה צריך לרצות. ואם אתה רוצה, בסופו של דבר אתה קרוא, אתה תלוי ברצון של עצמך, וכדי לשנות את הרצון של עצמך, אתה צריך עוד רצון. מהרצון הפנימי יותר, מהרצון הפנימי יותר, ומהרצון הראשון, הרי האדם לא, רצה את הרצון של עצמו, כי בשביל זה הוא צריך שיהיה לו רצון קודם. בכל מקרה, בשורה התחתונה כולם משועבדים, ואף על פיכם, ויש פה גם פרדוקס, כי גם אי אפשר לצאת מהבית כלא הזה, כי הבן אדם אומר, טוב, אני עכשיו רוצה לצאת מהבית כלא הזה. אתה לא יכול לצאת מהבית כלא, כי הרצון שלך לצאת מהבית כלא גם הוא רצון. זאת אומרת, הבן אדם אומר, טוב, מעכשיו אני רוצה לא לרצות, אבל זה גם רצון. אני רוצה לרצות את הכל, אבל זה גם רצון. אני רוצה להפסיק לרצות, אבל זה גם רצון. אני רוצה לא לרצות, אבל זה גם רצון. כל דבר, כדי לצאת מהבית כלא, אתה צריך לרצות לצאת מהבית כלא. איך אתה צריך בלי לרצות? אתה אומר, טוב, עכשיו אני רוצה לצאת, אבל אתה לא יכול, כי גם הרצון שלך לצאת, גם הוא רצון. ואתה אומר, מי עכשיו אני אגיד שאני רוצה את הכל? אבל אתה לא רוצה את הכל, כי בגלל שאתה לא רוצה את הכל, לכן אתה אומר שאתה רוצה את הכל. ואתה תמיד יש לך רצון, יש פה גם פרדוקס, פרדוקס שלא נותן לך לצאת. אתה לא יכול לרצות לצאת, כי הרצון הוא גם כן חלק מה, הוא גם כן סבל, גם לרצות לצאת מהבית כלא זה גם כן שיעבוד. ולכן לבית כלא הזה אפילו לא צריך שומרים, כי ברמה המהותית של העניין אי אפשר לצאת מהבית כלא הזה, כי כל מה שתרצה זה עצמו משאיר אותך בבית כלא. גם אם תרצה לצאת מהבית כלא אתה בבית כלא, גם אם תרצה לצאת מהבית כלא ותחשוב שברחת מהבית כלא אתה עדיין בבית כלא, כי אתה רוצה לא לחזור לבית כלא. הרצון של האדם מלווה אותו לכל מקום, גם אם הוא רוצה לחשוב חיובי הוא בבית כלא, גם אם הוא רוצה לחשוב שלילי הוא בבית כלא, גם אם הוא רוצה להאמין שהכל לטובה בבית כלא, רוצה להאמין שהכל לרע בבית כלא, לא משנה. כל זמן שאתה רוצה אתה בבית כלא, אין לך דרך להתחמק מכך, לא משנה מה אתה רוצה. ואף על פי כן, ופה עכשיו נשאלת השאלה, מאחר שזה פרדוקס, זאת אומרת אי אפשר לצאת מהבית כלא, זה ברמה פרדוקסלית, ברמה מהותית אי אפשר לצאת מהבית כלא, אז איך נצא מהבית כלא? והתשובה היא שיש רק דרך אחת לצאת מפרדוקסים, והיא על ידי ששוללים את השורש של הפרדוקס. זאת אומרת, לא יצויר שהאדם יבין שהמציאות אין בה שום פרדוקס, ממילא לא יהיה לו רצון עצמי. ואני אסביר את הדבר בקצרה, הנושא הוא די פשוט. מילת המפתח לצאת מבית הכלא היא המילה אמת. אם האדם מתבונן מספיק לעומק על המציאות ונסה להבין, כשהוא אומר אני רוצה משהו, מה זה האני הזה? מי זה רוצה? מה רוצה כאן? מי רוצה? למה רוצה? ואני רוצה לתת כבר נקודה, שאנשים לא יחשבו שאם הם יגידו כן, מי רוצה? המציאות רוצה. זה עדיין לא הוציא אותך משום פרדוקס, כי אז גם המציאות אומללה. גם המציאות נמצאת בבית הכלא של הרצון העצמי שלה. זאת אומרת, זה שהבן אדם מגיד, מי רוצה? המציאות רוצה, זה לא אני. לא, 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 לא. זה עדיין אתה בבית כלא, זה בעיה. אז גם המציאות בבית כלא, אז אתה בבית כלא שבתוך הבית כלא של המציאות. יש פה עניין אחר, בן אדם צריך לגלות מאיפה נובע הרצון הראשון בעולם כולו. מאיך בכלל נוצר רצון? מאיפה בכלל נוצר רצון? ומי שיגלה את השורש של הרצון, הוא יגלה שמצד האמת אין שום בית כלא, כי כולם חופשיים תמיד, ורק נדמה להם שהם בבית הכלא, אבל הם חופשיים באמת ובשלמות. זאת אומרת שתמיד האדם עושה מה שהוא רוצה, וכל מה שקורה בעולם קורה כרצונו של האדם, אבל זה אך ורק על ידי המילה אמת, שאדם יחקור ויגלה את שורש הרצון
וזה עצמו, הידיעה, ההבנה של שורש הרשון, של שורש הרצון, היא הדרך היחידה לצאת מבית הכלא, ושיהיה לכולם המשך חופשת שחרור נעימה. תודה.